חבר'ה, הרבה שאלות לגבי מינון. איך יודעים מה המינון הנכון? כל יום אותה שאלה. ואז מישהו אומר, המינון שלי הוא ככה. ואז הוא אומר, אני גם רוצה מינון כזה. כמו שעזר לו, אני רוצה גם. למה? כי כל אחד יש לו מינון שלו, אינדיבידואלי. למרות שמגוון מינונים הוא די מצומצם בין 0.2 ל-3 גרם, כן, אז זה יכול להיות 0.3, 0.5, גרם 1, גרם וחצי, 2 גרם, 2 גרם וחצי, 3 גרם, כן? סך הכל כמה? 5-6 מינונים בסיסיים. אז צריך פשוט לנסות, כן, חכם קיבל ניסיון, אף אחד לא יגיד לכם מה המינון הנכון. אבל אני אגיד לכם איך מגיעים למינון הנכון. אם לקחתם את המינון היום הראשוני, כמו שאני מדריך אתכם, לקחת 0.3 ביום ראשון ולראות יום שלם איך זה השפיע. אם ב-0.3 אפשרות, אופציה הראשונה, לא הרגשתם כלום, סבבה, קופצים על 1 ישר ולא בהדרגה. למה? אם 0.3 לא עשה לך כלום, גם אחד לא יעשה שינוי דרסטי כזה, כאילו זה לא יהיה פיצוץ לעומת מה שהיה אתמול. אם אתמול לקחת 0.3, היום גרם אחד, לא תהיה הפתעה גדולה, הפתעה תהיה, אבל לא גדולה. עכשיו, נגיד גם לקחת גרם אחד ולא הרגשת כלום, קח 2 גרם, להכפיל. אם בגרם אחד לא הרגשת כלום, אז זאת אומרת אפס, להכפיל אפס, אפס. גם רוב הסיכויים שבשני, אולי בשני גרם תרגיש. טוב, יש אנשים שהם לא מרגישים, ולמרות זאת, המניטה כמובן היא עובדת. אתם לא חייבים להרגיש אותה, היא עובדת. ותראו את התוצאות אחרי כמה ימים. עכשיו, אופציה אחרת, שנייה, שאחרי שלקחת את ה-0.3, היית מחושמל כל היום, לא יכולת להתאפק מלדבר עם אנשים, וצחקת והלכת לחדר כושר, לא יצאת משם 3 שעות, והיית שמח כל היום וכו' וכו'. אז זה אומר שזה המינון שלך, לא צריך לעלות. עכשיו, אם לקחת 0.3 והיו לך פיצוצים בראש ומחשבות שלא יכולת, שרצית לברוח מעצמך, לא יודע, הרגשת גיהנום, אני לא יודע מה זה, אבל יש אנשים שמספרים שככה היה להם, זה אומר שהמינון הזה גדול מאוד, גבוה מדי, צריך לחלק אותו לחצי. נגיד לקחת 0.3, כך כמה? 0.15. טוב, זה לא מציאותי כזה, אבל היה לי מקרה שבחור אחד לקח על ההתחלה גרם אחד ואכל כאפות על עצמו כל הלילה, כל היום וכל הלילה. הוא היה קצת מטופל נפשי וזה, לא ידעתי, ועל ככה לומדים, ברוך השם. אחר כך הוא ירד ל-0.3 ועם זה הוא מתמדד, אבל גרם אחד עשה לו ממש סרטים. ככה. אין מינון אחיד לכולם. כל אחד אמור למצוא את המינון שלו הנכון. פשוט מאוד. בהצלחה.